כמה זמן לוקח לו? תירגי. זה לא אמור לקחת כל כך הרבה זמן, זה לוקח כבר יותר מדי זמן. תירגי כבר, תחל אותי על עצבים. את בטוחה שנתנו לו את הכתובת הנכונה? כן, אני בטוחה שנתנו את הכתובת הנכונה. טוב, בטח את צודקת. את תמיד צודקת. זאת הבעיה הכי גדולה שלי איתך. אף אחד לא מכריח אותך להיות כאן. זאת לא אשמתי שאני רעבה, את יודעת. אין לך כל כך ברירה. תשתקי כבר לטובתך. טוב, בסדר. נראה שהוא הגיע. כן? סליחה על האיחור, הבאתי לכם את הפיצה שלכם. לא, לא לצחוק, לחזור את זה. כן. יופי.